אני באמת באתי יותר לשמוע מאשר להשמיע, אבל דבר אחד, אני חושב שאדוני היושב ראש ואדוני המבקר, אני יודע שהמבקר גם כך התייחס לזה בדוח, צריך להוביל אותנו. איך אני אגיד את זה? אני מצד אחד מאוד שמח שחברתי הטובה, שרת הקליטה לנדבר, נמצאת כאן. מצד שני, אני קצת פחות שמח שכפי שאנחנו רואים, גם עכשיו, אחרי מבצע משה של תחילת שנות ה-80 ומבצע שלמה של תחילת שנות ה-90, מי שצריך להוביל את הדיונים האלה זה משרד הקליטה. אני לא אשכח שב-97 או 98 הגעתי כשר לביקור בדרום לבנון. ביקשתי לבקר ברצועת הביטחון בדרום לבנון. הגעתי לאחד המוצבים, והמפקד הצעיר בשמחה רבה אמר לשניים שלושה חיילים, הנה אברהם יצחק, בואו, השר שלכם הגיע. באו חיילים טובים ואמיצים, עולי אתיופיה, כפי שלא קשה לראות, ואני בתור שר קליטה ודאי שמיד אמרתי, נו חברים, מתי עליתם לארץ? אז שניהם הסתכלו עליי בתדהמה, אמרו, לא אדוני, אנחנו נולדנו בארץ. אז איך אני כשר הקליטה, השר שלהם, אני לא הבנתי. אז לכן אני חושב שהמסר כאן הוא ברור מאוד,